נראה לי קוראים לו אמנון, כל הזמן קונה אצלנו, הלקוח היחיד שלנו. פש, יפה, 50 קופסאות, את יכולה לעשות פה עסק, אה? לעשות כסף. יפה. וואי, ברח לי מהראש! חיים, בגידור של הישיבה. לא, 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 בואו נגדיל את המחיר של הקופסאות. מרנו 50, בואו נגדיל את משהו. יש לי. אולי נתחיל לעשות פרסומות. אולי נעשה כמו בשוקולד פרה, אליט, מילקי. מי? היי בנות, יש עוד מעט כיבוי אורות. אני מכינה לכם ארוחת לילה עם השוקולד קיבוצים שאתם אוהבות. לילה טוב. לילה טוב. אוי, עוד פעם השוקולד המגעיל הזה. חייבים להיפטר ממנו על חתולי תמיד. שימו לב, מבצע שוקולד יוצא לדרך. וואי, תעזרי להרים את זה, זה כבד. נו, תעזרי, אני לא יכולה. וואי, איזה כבד. אני מתחילה להתכבד. זה פה? איפה? פה, איפה שהוא? לא, הנה שוקולד. טיפסתי אותו. מה קפיות? סכינים, משהו? ישראל, הבנות נכשלו, זה תלוי רק בנו. אה, מי לקח את השוקולד? הדס, תראי מה מצאתי אצל הילדים בחוץ. הם בטח היו רעבים המסכנים, התחילו לאכול את זה לבד. חלאס, נמאס משהו כל הזה, הם לא מבינים שאף אחד לא רוצה לאכול אותו, אני אשמח אותו לבד לאכול. משה, אני צריכה את השוקולד לארוחת לילה. שוקולד הקיבוצים, שוקולד שקשה להיפטר ממנו. מזל שאמנון מביא לנו עוד קופסאות ספייר.